Nadia, what's your name, Jonathan? Ben. Yeah, Ben, מה אתה רוצה להגיד לאורטל על המתנות? אה? שולח! את איפה בן תן מה שאורטל הביאה לך? אני רוצה להגיד, אני רוצה להגיד! היי, היי, היי! כן? קפצה! לא! מי? מייקי, איך המתנות שאורטל הביאה? אני אוהב אותם ברסה! אין מילים. מה? אהבת את התיק? כן. ואת כל הדברים? כן. תודה אורטל, תודה רבה לך. Thank you very much. Thank you.